Happy Daylight Warriors, Zohar Vayera, verse 65. Kad itchabar Zohar tata'a Adonai, bezohar ila'a havaya, ita'aved shema satim, teve yada'e nevi'e keshot, umistaklan lego zohara ila'a, veda yod alef kuf, דלת וו נון קוף יוד. חזו תמירין דכתיב, כעין החשמל מתוך האש. Verse 66. מתניתין עילאין רמאין תבין דימינה, תשע נקודין דאורייטה, נפקין ומתפלגין באדוון, ואדוון בהו נטלין מטלנוי דקיקין ברזה, פלטין אילן תשע, שליטין אינון עטוון עטוון, מניהו התפשטו, השתערו נקודין לענאה לון, לנטלין בר קד אינון נפקין. Verse 67. אילן אינון ברזד אינסוף, כולהו עטוון מטללן ברזד אינסוף, כמד אינון נטלין לון, החן המה נטלה אילן סטימין עטוון, גליין ולה גליין, הנת אמירין, עלמד שריין עטוון. Verse 68. תשע שמהן גליפן בעשר, ואינון קדמאה אהיה, יוד ה, אהיה אשר אהיה, הוויה, אל, אלוקים, הוויה, צבאות, אדון, שדי. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.